הסגולות, הסגולות, הסגולות קרקעות. אנחנו עושות ניסוי וטעייה, לא יודעת אם לא הבנתם את זה עד עכשיו. כל הסשן הזה של העם סגולות הוא ניסוי וטעייה אחד גדול. כן. בינתיים אנחנו תוהות מה קורה. והניסוי מצליח לא רע. אז גם הפתיח הזה... הוא משתפר. הוא משתפר מאוד. האמת שהוא משתפר פלאים. נכון. אנחנו לאט, אנחנו כל הזמן מקבלות פידבקים מכם, שאנחנו נורא מודות לכם על זה, כי כל פידבק הזה גורם לנו להיות קצת יותר טובות. נכון, זה חשוב לדעת לקבל ביקורת. ביקורת בונה, כן? ביקורת בונה, כן. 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 אז יש לנו חובה. חובה חשובה ביותר לאיש אח שכפרה עליו. שמוליק, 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 שמוליק. טוב, מי זה שמוליק? שמוליק הוא אחד האנשים. נתחיל בזה. בסדר, בוא נעשה רגע סקירה לאנשים, כי רוב האנשים לא מכירים אותנו ומה הרקע ההיסטורי שלנו יש לנו תודה שאנחנו צריכות להגיד לאישה אחת מדהימה, קוראים אותה כנרת. קוראים אותה כנרת. כנרת דולב. כנרת דולב המהממת. בזכותה נפגשנו קבוצה אדירה של אנשים. נכון. שעבדנו איתה בחברת ההפקות של הכנרת הפקות. כנרת הפקות. נכון, והיא פשוט ידעה לאסוף אותנו בפינצטה. מדהים. ואני מאוד מאוד מודה לה על זה, כי כשאת זוכרת שעשינו את מסיבת הרווקות שלי, כן. אז ישבנו והסתכלנו ואמרנו, חוץ מאיזה 3-4 בנות שאיתי כאילו מילדות, כולם הכרתי אצל כנרת. נכון, כולנו היינו מכנרת. וגם את שמולמולון הכרנו אצל כנרת. שמול קילוש, קר פרוש. אבל שמולמולון הוא ממזר. ממזר גדול. למה? למה הוא ממזר? בואי נספר. כי הוא כאילו נתן לנו טעימה כזה ונעלם. מה זה נעלם? אבל התפייד, זה לא נעלם, זה התפייד. זה כאילו נעלם, את עוד יכולה, התפיידות זה כבר כאילו לא נשאר כלום. נכון. וכאן אנחנו רוצים להגיד תודה למרק זוקרברג. אנחנו ביום ההודיה מצורף היום, איזה כיף. היום אנחנו חוגגים את חג ההודיה במיוחד. Where is the turkey? אחר כך אנחנו נעשה לנו טרקי, נדחוף לו. אורז, צימוקים, חמניות, בלובריז וכל. יואו, את עושה לי חשק די. אוקיי, סליחה. לא, טורקי לארוחת בוקר. אנחנו אחר כך נדבר על טורקי לארוחת בוקר. בדיוק, גאו סמלה. מה לעשות? צריך לשחרר. אז שמוליק היקר שהכרנו בתור טכנאי מחשבים. נכון, אני חושבת שככה הכרנו אותו. אני גם חושבת, אני לא סגורה על זה, הוא בטח יתקן אותנו, אם זה לא נכון, אבל הוא הגיע למשרד של כנרת לתקן מחשב. אני לא בטוחה מאיפה זה התחיל, אבל היה שם איזה שלב מחשבים כזה. היה משהו. אנחנו תמיד תפסנו אותו בתור הייטקיסט. אחננטקיסט. אחננטקיסט זה מצוין. בתור אחננטקיסט, ואז הוא עשה מהפך. כן, איך זה קרה? הוא יום אחד התחיל לצייר. לא, זה אין דברים. הוא נהיה קריקטוריסט. מדהים. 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 יש לו ראש מטורף. יש לו ראש מטורף. הוא אחד האנשים המבריקים. נכון, הצינים. ברמות כאילו קוראות. והכפרות. סקסיסטים. הוא קיצוני, הוא קצת קיצוני, יש בו קיצוניות, אבל... לא, למה? זה שכל משפט שאת אומרת הוא לוקח לכיוון... מיני? כן. אז מה קורה? בסדר, מה? כאילו, סתם, הגזמתי, לא, אני נסחפת, אבל כן, הקונוטציות שלו מאוד מיניות. ולמזלו אשתו היקרה לא סופרת אותו. אבל מה זה לא סופרת? כי היא יודעת שזה דיבורים כמו חול ואין מה לאכול, זה בדיוק העניין, שזה היופי בכל הסיפור. אז למזלנו, שמוליק החמוד והכפרה חזר לחיינו, והמוכשר. מאוד. ואנחנו... מתות עליו. לא נספר מה הוא עושה עכשיו, כי אנחנו רוצות לשמור את הקשרים הטובים שלו בשבילנו בלבד. כן, מקצועו כרגע הוא חסוי, שמור. אפרופו פגישה, אני אדבר איתך אחר כך. כן. אז אנחנו מאוד שמחות שחזרת לחיינו. ממש. גם אם לעיתים אנחנו מתנגחות בך. זה בסדר. וזה בסדר, זה באהבה, הכל באהבה. רק באהבה, מה זאת אומרת? איך עוד אפשר? לא בבית ספרנו. ואני רוצה, לא אמרנו שהוא ארגנטינאי. נכון. קרנבור. ומכין אוי, צ'ורוס, וואו. הצ'ורוס האלה ייזכרו לעולמי עולמים. אני מזמינה שוב, בקרוב. בבקשה, תודה. כן. אז אנחנו ניתן מהצ'ורוס שלך לשיחתנו היום. שהיא על תזונה.
תזונה לי. חביבה? לא יודעת, לפעמים. תזונה לי חביתה. תזונה לי חביתה, וכן. תזונה זה בעיה אנושית כללית ידועה. אני לא חושבת שזאת בעיה. זאת בעיה. את רואה, יש שני סוגי אנשים. יש אנשים שרואים בתזונה בעיה, שצריך לפתור אותה. נכון. יש אנשים שרואים בתזונה הכרח. קיומי. הכרח קיומי ברור. לא, יש את האנשים האלה. אבל זה לא פסול שזה הכרח קיומי ובעיה. יש אנשים שאוכלים כי צריך לאכול. לא כי הם אוהבים את זה. יש כאלה. יש נדירים, מניאקים כאלה, שצריכים לאכול כי אין ברירה. אין להם עניין עם זה בכלל. כן. יש את אלה שרואים בזה בעיה ושצריך לפתור אותה, ויש את אלה שהם כמוני שאומרים זה בעיה, ומה לעשות, חיים מלאים בעיות. אז למה עם זאת להתמודד? בדיוק, בוא נעשה סדר עדיפויות. בדיוק, יש דברים יותר חשובים להתמודד איתם מאשר תזונה. אז פה אני כמה... ובהמשך על זה נדבר מחר על כושר. אנחנו יכולות גם להכניס את הכושר כחלק מהקטע של התזונה. לא, נראה לי שזה נושא בנפרד. לא, את אומרת זה, יש לזה את ה-20 דקות שלו. יש לזה את ה-20 דקות שלו. יש מצב. There is a situation. כן. תראי, למה אני אומרת שתזונה היא דבר בעייתי וחשוב? אני ואת, שתינו נשים שיש להן נטייה להיות גדולות. דוביביות, דביבות. כן, מה לעשות? אלה החיים, אלה הנתונים, ואלה המתנות וההצהרות שקיבלנו. תזכירי לי אחר כך להיכנס בפרסומאים האדירים. וואו, פוף. אנחנו נזיז את זה אחר כך. כן, תכף, גם תזכירי לי, כי ראיתי אתמול שלט כאילו תיקון. ואני עד לפני כמה שנים לא הייתי בן אדם שמן, אף פעם. ואחר כך הייתי בן אדם מאוד רזה. ומסיבות, תקופת הסמים העליזה שלי, אין לי שום בעיה להגיד את זה בכל רם, וגם אחרי שהפסקתי עם הסמים לגמרי, לא שמנתי, אבל אז פתאום שמנתי. זאת אומרת, הייתה לי קפיצה מ-60 קילו ל-90 קילו. כן, הייתה לך תקופת מאמה אוף. זו הייתה בדיוק התקופה שהכרתי אותך. בדיוק. לא, את הכרת אותי לפני, מאמה, את הכרת אותי רזה, כפרה. יש לנו תמונות שאנחנו יושבות בכנרת. מהרגע שהכרת אותי, התדבבת לך. שאלה אם את אשמה. את יודעת, אומרים... אני צריכה לחשוב שכן. את יודעת שאומרים שבשלב מסוים בחיים אתה הופך להיות דומה לחמשת האנשים הכי קרובים אליך בחיים. כן, אבל אני חייבת לומר שבתקופה שאת דבית, לא הייתי חבר בחמישייה הזאת. נכון. את לא יכולה להפיל את זה עליי, סורי. לא, אני מפילה את זה רק עליי, ניסיתי אבל. אבל אני באמת רוצה להגיד, אם אתם רואים תמונות של מיקאלה, בפייס שלה אתם יכולים לחטט. כן, 5 שנים אחורה. יש תמונות. שאני בהמה. שהיא בהמה, ולפני זה לכו 10 שנים אחורה, יש תמונות שהיא רזה, כאילו, רזה כוסית. הייתי דוגמנית, נו. ממש, לא באמת, עשיתי תצוגות שיער, anyway. מה זה ממש לא באמת? לא הבנתי את המשפט הזה. לא, ממש הייתי דוגמנית, לא כאילו, זה יצא משפט ממש נורא. ממש. לא באמת סתם בכאילו, אלא ממש. וואו, זה תיקן? אלוהים שישנו. צריך בתוכנות של ההחלטה, כמו שיש לך בווינדוס, שיש לך כאילו מתקן אוטומטי. אוי, זה רעיון מבריק. כן, אבל זה כנראה לא יקרה. תחשבי על זה לעומק, גאון, את מסוגלת. לא. כן. anyway, ואז כשעליתי את ה-90 קילו, הגעתי לשיא שראיתי תמונות שלי מהופעה, ופשוט כאילו קיבלתי את החורפה של החיים. אבל בואי לא נדבר על המשקל, כי המשקל הוא לא העניין, העניין פה זה התזונה. העניין הוא שהמשקל מגיע מתזונה לא נכונה, אין לי מה לעשות. במקרה שלי לא, ובמקרה שלי היום כן, ואני אסביר למה. אני שמנתי נפשית. נכון, זה בדיוק מה שאני אומרת, יש אנשים שמשמינים נפשית. שמנתי נפשית, בסדר, כמו שמרזים נפשית, יש מניאקים שמרזים נפשית, אני מאלה שאכלו את הכאפה ושמנו נפשית. אוקיי, סליחה. יצא לנו הרבה, תזונה זה נושא שמעורר... זה פשוט, התזונה מכילה בתוכה את הזונה. בדיוק. אופס, וואי, איזה פינה בוטה. אנחנו מה זה מתנצלות, סליחה, אלפי סליחות. ובשנה וחצי האחרונות, כמעט שנתיים, התחלתי לקחת את עצמי בידיים. זה התחיל מזה שלקחתי סובה, זה התחיל מזה שהלכתי למתקשר, וזה הנפשי באמת שפשוט הפשיט לי את הנשמה ואמר לי בפנים,
הכל. אבל מה הוא אמר לך? הכל. שזה היה מדהים, כי לא הוצאתי מילה חוץ מלהגיד את שמי המלא, לא אמרתי כלום, והבן אדם פשוט... זה היה מטורף. ו3 ימים של בכי, דמעות וזה וזה וזה, ואז עשיתי קורס רייקי, משהו השתחרר, התחלתי להשיל קילוגרמים, אבל לא דרסטית. ואז גיליתי את אבקת הסובה. שאבקת הסובה זה צמח של קונג'ק, צמח יפני, שמשהו, זה פשוט מרסקים את הצמח. מכניסים אותו לקופסה, ודוחפים את זה אחר כך עם כפית ומים לגוף. זה לא טעים, אבל זה עושה את העבודה באופן פלאים. למה? רגע, זה דוחה. כן, זה על הסף. אז מי שהאבקה דוחה אותו, שיקח קפסולות. אבל זה גם סותם את הקיבה, וגם מסרס קרייבים, כשמקפידים ולוקחים את זה כל יום. למה מסרס? את רואה? זה בגלל שמוליק. התחלנו בשמוליק והפינה דפקה. זהו, נכון, אשכרה, זה הווייב שלך פה, הנה על דין דנים. anyway, זה פשוט משתק, מנטרל, זאת המילה. זה מנטרל את כל הקרייב לפחממות, את כל הקרייב למתוקים, את כל הקרייב לבשר, את כל הקרייב, לכל הדברים האלה שהגוף צריך אותו במינונים מאוד קטנים, זה פשוט מרגיע. יש קרייב לפירות, לירקות, כאילו, זה מדהים. זה כאילו עשה לי, לקחתי את זה 3 חודשים, 1.5 חודשים, 3, משהו כזה, בצורה מאוד יומיומית, פשוט לא ויתרתי 2 פעמים ביום. האמת שהשבועיים הראשונים היו 2 פעמים ביום, אחר כך זה היה 1 פעם ביום, כי הקיבה שלי נורא מהר הסתגלה על השינוי. ואז זהו, זה שינה לי את כל הרגלי התזונה. עכשיו, אני לא אומרת שזה יחזיק עכשיו את כל 1.5 שנתיים האלה, אבל זה כן, ואני עדיין מחזיקה קפסולות סובה, וכשהגוף שלי מתחיל להשתולל, ועוד פעם לרצות, בא לי זה, ובכמויות, הוא מוריד לי את זה, הוא מנטרל תוך יומיים 2 קפסולות, כאילו יום אחרי יום, וזהו, ואני עוד פעם חוזרת לקרב של הירקות, ולרצון הזה לאכול בריא, פשוט בריא. אז אנחנו יכולות לסכם את עניין הסובה בזה שמי שרוצה מוזמן לפנות לשירי חבקין באינטרנט, ושירי תעבירי עמלות למיקאלה. זה אדיר, זה עובד, אין מה לעשות. אני מרגישה 2 דברים. קודם כל חשוב להגיד, כי אני נגיד בן אדם נורא כזה, שזה עובד למי שלוקח את זה ברמה יומיומית. נכון. כי מי שלוקח את זה ברמה של פעם בשבוע, כמוני, לא עובד. זה יכול לעבוד אחרי שתעשי 2 חודשים, כמו שצריך. אני אומרת, מי שלוקח את זה כמוני פעם בשבוע, זה לא עובד. לא. מה גם שאני כן חייבת לומר שלך באופן אישי, יש משהו שתהליכים טיפוליים מאוד עוזרים לך. נכון. לא לכולם זה באותה מידה. אני כן שמעתי על הסובה הזה עוד הרבה לפני שפגשתי את מיקאלה, שמעתי עליו מהמון אנשים, והוא כנראה מוצלח להרבה אנשים, אז שווה לנסות. ממש. אבל אני עוד צריכה ללמוד לקחת דברים באופן עקבי. כן. באופן כללי. כן, נכון. נכון. בשביל זה יש לי את כן, ואני לא לוקחת גלולות. מזל, תודה לאל. too much information. כן, לא, אחרת היה פה גדוד של ילדים. תפו חמסה בלי עין הרע. אבל כן, אוכל, למשל, אתמול הייתי בדיקור. אז הוא שאל אותי, המטפל, הוא אומר לי, את אוכלת, מה את אוכלת? אז אמרתי לו, בגדול מאוד בריא, אני מודה שמדי פעם יש לי פה הבלחה, שם הבלחה, כשיש לי קרייב לשוקולד, אז יש לי קרייב לשוקולד וימות העולם. בא לי פעם בבשר, ואני מקפידה שזה יהיה פעם ולא יותר מדי, למרות שכשהייתי חולה הייתי צריכה כנראה קצת יותר בשר. אבל לא לחם לבן כמעט בכלל, ולחם בריא, שיפון זה אדיר, ודגנים, ולחם מלא, ודברים שמתעכלים נכון בגוף. אז עכשיו אני רוצה לעצור. רגע, ואז הוא אמר לי על הירקות, אגב, שזה גם משהו חשוב, שאם אתם באמת עושים שינויים, תתייעצו עם נטורופט, או עם דיאטנית, כי סוגי דם למשל, או בעיות בגוף, יכולות להכתיב, הוא אמר לי, את צריכה פחות ירקות טריים, צריכה יותר להקפיץ את הירקות בקטנה, לתת להם איזה צס קטן, כאילו להוציא מהם את החומציות, אבל עדיין להשאיר בהם את הוויטמינים. לתת להם איזה סטו קטן, ואז לאכול יותר ירקות כאילו מוקפצים.
זה משהו שהייתי צריכה לדעת ולא ידעתי שזה חשוב לי ספציפית, כאילו לדם או לכבד או לכל איבר בגוף שזקוק לזה. טוב, עכשיו אני רוצה לתת את הצד שלי בסיפור, בסדר? לא, כי התאפקתי, אבל גם התאפקתי ממש, נכון, הייתי מאופקת, סתמתי. יפה, מרגש, מדהים. ועכשיו אני אתפרץ. תתפרצי לדלת פתוחה, כן. אז קודם כל, הדבר הזה שעובר עלייך עם כל הלחם הלב הזה ועניינים, הוא באופן כללי עכשיו כגל ששוטף את העולם הרי. מצוין. סבבה. מה יש לי? לאט לאט. זה מה שאני חושבת על זה פשוט. זה לאט לאט יוצא. אוקיי. זה גל ששוטף את העולם ביחד עם טבעוניות. אוקיי. וצמחונות. אוקיי. שבצמחונות והטבעוניות אני לא מדברת עליהם כרגע כי הם גם, יש בהם עניין אתי ולא רק עניין תזונתי. נכון. וזה כאילו, זה ז'אנר שלם שאפשר לדבר גם עליו 20 דקות. נכון. אבל, כאן אני רוצה לדבר עליי. אני בן אדם שאוהב לאכול את מה שטעים לו. אוקיי. אין מה לעשות. אני לא אוהבת לאכול את כל המלאים, פחות טעים לי. אוהבת את הלבנים, ככה. סוכר, אני אוהבת לבן. כל האנשים ששמים להם סוכר חום, ואת כל המג'דרות האלה בתוך הקפה, אני נחנקת. מה גם שחברתי היקרה, דפיה רייכמן, אתמול מה היא עשתה? שמה לי דבש בקפה. דבש, האמת שדבש עם קפה הפוך זה טעים. דבש עם קפה הפוך זה מעולה, והיה בביירון ביי, אפרופו זה טרנד תזונתי, אפרופו ביירון ביי, את הטרנד הזה אני התחלתי לפני 17 שנה בביירון ביי. אני אוהבת שהיא מתחילה טרנדים, כן? אין מה לעשות, זה קורה לפעמים, לשמחתי הרבה, לא תמיד הם מצליחים, אבל אני מתחילה חלק מהם. איזה טרנד התחלת? וואו, מאיפה נתחיל, עזבי, נדבר על זה, יש לזה שעה, לא 20 דקות. סבבה, אבל הקטע של הקפה הפוך עם דבש, כי דיברת על קפה הפוך עם דבש, בביירון... דיברתי על נס קפה עם דבש. לא, אז אני אמרתי שקפה הפוך עם דבש זה פצצה, כי בביירון ביי היה משקה שנקרא LSD. לטה סויה דרינק, וזה היה קפה הפוך עם חלב סויה עם דבש. זה היה כמו ממתק, אורנה. זה היה כמו ממתק. ממתק! אני בן אדם, סלחו לי, אני צריכה את כמות המונוסודיום הגלוטמט הבסיסית אצלי בגוף. אני ובעלי היקר התקשרנו איזה יום לחברת, לדעתי זה היה אוסם, ושאלנו אותם, איפה המרקים של פעם? אלה עם הטעם. ובמילים אחרות, איפה אפשר להשיג מרק עגבניות עם מונוסודיום גלוטמט, כמו שהיה בילדותי, והיה לי טעים סוף. כל המרקי בלי מונוסודיום גלוטמט האלה, הם לא טעימים לי, בחיי שהם לא טעימים לי. יש לי שאלה, טוב, שתסיימי, אני אשאל אותך. וכל ההרגלים והטעמים הנרכשים, עזבו אותי בחייאת. יש דברים שאני אוהבת, יש דברים שאני לא אוהבת. אמא שלי כל הזמן מסתכלת עליי, למה את שותה את הדיאט הזה ולא את הדיאט, זה מה שטעים לי. בוא נתחיל מקולה, שזה החרא הכי גדול שיש. סבבה. גם דיאט קולה זה חרא. אחלה, כיף לי דיאט קולה. כפרה, השאלה שלי היא כזאת, האהבה שלך ללבן, לבצק, לקולה. אני חושבת שזה בגלל שאני גזענית? האחרונה. כן. זה באמת בריא? זה עושה לך טוב? את מרגישה טוב עם הגוף שלך? כשאת אוכלת את כל הדברים האלה? אני חייבת להגיד לך שאני מרגישה, אני חושבת באופן אישי, שאצלי ההשמנה היא בעיקר נפשית, והסיבה שאני אומרת את זה, היא כי כשאני בטיולים בחול, גם כשאני אוכלת בעיקר שטויות, וזה מה שאני בעיקר אוכלת בטיולים בחול, אני נורא מרזה. כי טוב לי. כי נורא טוב לי, כי יש לי שקט. אוקיי. כי אני לא עסוקה בתרדות היום-יום, ובמה צריך לעשות, ומה חשוב. לא, יש לי איזה שקט נפשי, והקילוגרמים יורדים ממני בלי שום מאמץ, ועם גלידות מאפים, צ'יפס, סלט, כן, וכל השוט. ולכן אני אומרת, אצלי יש בי משהו ביום-יום שלי, שעוצר וכאילו אוסף את הכל אליו. ואז אני צריכה באמת סופר להילחם. היו תקופות שכן מאוד מאוד הקפדתי, ולא ירדתי בטירוף. מה זה תקופות? כמה תקופה? שבוע? לא. שבועיים? לא, גם ברמת החודשיים שכן הקפדתי, וזה לא אף. אז את טוענת, אני יכולה להסכים, יש לנו חבר משותף מהמם, שחי על שוקולד ובשר,
שזה בסדר, אבל זה אצלו זה מטאבוליזם וגנטי וסבבה. סבבה, אבל עדיין, נכון, יש מצב שאני לא אומרת עכשיו... כל משפחתו רזים. נכון, נבלות, כפרה עליכם. חצי חרחנטינאים גם, כן. לא, צ'יליאנים, נכון, סליחה. לא, אבל צודקת. אבל לא מבחינתו, ברגע שהוא התחתן עם ארגנטינאית, הוא החליט שהוא ארגנטינאי. ברור, זהו, זה נדבק. כי בוא נדע באמת, הצ'יליאנים בשר הם לא, הוא יסכים, אין לך ברירה. זה נכון. שאוכל יכול להשפיע אחרת על אנשים, זאת אומרת שזה לא, יש מצב שזה באמת הרבה פעמים נפשי, שההשמנה היא נפשית. השאלה מה עושים עם זה? כאילו, אז השאלה נשאלת כאילו מה הקטע של התזונה? האם נכון לאכול נכון? ברור שיש במידה מסוימת עניין שנכון לאכול נכון. אוקיי. שיש דברים שעדיף להכניס לגוף ודברים אחרים שלא עדיף להכניס לגוף. אבל אני באמת חושבת שלכל אחד יש את הנרקוטיקה שלו. אוקיי. אם זה סיגריות, אם זה קפה, אם זה אלכוהול, אם זה אדרנלין, אם זה... באמת, לכל אחד יש את השטוז שלו. נכון. והשטוז שלי זה אוכל. עכשיו, בואי תסתכלי רגע על התפריט שאני אוכלת. הרי בדרך כלל אני אוכלת המון ירקות, אני אוכלת המון פירות. נכון. אני נגנבת בשוקולדים, אבל אני גם לא איזה בן אדם שתוקע לחמים. אני לא אוכלת בורקסים, אני לא אוכלת מטוגנים. את יודעת מה, אבל השעות שאת אוכלת לפעמים בלילה... העניין זה לא העניין של השעות, זה העניין של הכמויות. אני יכולה לאכול פסטה או אורז עם רוטב מאוד מאוד דל, ואני יכולה לרדת על סיר. ככה אני. אוקיי. קיבה גדולה. בלי עין הרע. אני יכולה לאכול סלט 2 קילו. סלט זה מעולה, תאכלי גם 7. אבל זה לא בדיוק ככה, כי אם תסתכלי על דיאטות מסודרות כאלה, סטייל שומרי משקל, נכון. אז גם הם אומרות, כן, תאכלו חופשי, אבל כאילו... תקפידו. לא לתקוע, גם לפזר את הארוחות לכל היום. אז אני מפזרת אותם על כל היום. אני אוכלת כל היום. אבל באמת, מייקי, כאילו באמת, אם תסתכלי, את צודקת. אני לא אוכלת לא בריא. אוקיי. אני אוכלת את הלחם הלבן שלי, אני אוכלת את המונוסודיום גלוטומט שלי, אני אוכלת את השוקולדים שלי. כן, אבל כל מה שאמרת עכשיו, לחם לבן, מונוסודיום גלוטומט ושוקולד, זה 3 דברים נורא משמינים. לחם לבן, אני לא מדברת רגע על השמנה, אני מדברת על מה את אוכלת, כאילו בטוב או לא טוב. כשאת מכניסה בצק לבן לגוף, את יודעת מה קורה לו? מה? כלום. כמו שהוא היה בצק, שנייה לפני שהוא נאפה, אחרי שהוא נכנס לך לגוף, הוא חוזר להיות בצק. אבל זה טעים לי. כן, כפרה, זה טעים, אבל זה לא בריא. אחלה. ולא נעים לי להגיד לך, ממרום גילי, אנחנו לא הולכים ונעשים צעירים, והגוף בשלב מסוים, כבר את כל הדברים האלה שאנחנו נורא אוהבים. תקשיבי, הייתי מכורה על בצק, על מה את מדברת איתי? אני הייתי מכורה לבצק. אבל שומרת, מקפידה, כי אני יודעת שאם אני אתקע בצק לבן, כמו חזרזיר יבלות, שיש לי את הפוטנציאל חופשי להיות. מדי פעם קנה לי בורקסים. כן, אבל מדי פעם. אבל זה מדי פעם. זה מדי שבוע. לא מדויק. זה מדי שבוע. לא נכון, מתי קנינו בורקסים פעם אחרונה? לפני שבוע. לפני שבועיים. מה זה שבועיים? לפני שבועיים, כשזה היה... סליחה. אני אגיד לך בדיוק מתי. זה היה כשהייתי חולה. נכון. וזה היה בדיוק לפני שבוע. ו-don't mess with me, כי אני הרבה יותר טובה בזמנים ממך. זה נכון. היה פה בורקסים גבינה. נכון, הבאתי הרבה בורקסים. עם טונה. את יודעת כמה אכלתי מהבורקסים בסך הכל? 3. נו, 3? ביומיים. whatever. אוקיי. אבל מאמי, אני לא אוכלת גם את 3 האלה. בסדר, אבל את אוכלת פיתות. סבבה, גם את אוכלת פיתות. מלאות. את פשוט אוכלת אותה מלאות. אני גם אוכלת אותה מלאות. אני שמה לי מלא דברים טעימים. ממלא את הפיתה. ממלא, וקוטג' ועגבניה, וזה. אבל הנה, מה אני אוכלת? אני אפילו לא אוכלת חומוס, שהוא הרי שמן בצורה כאילו פסיכית. מה אני אוכלת? אני אוכלת עם גבינה ועגבניה. ברור, עדיין. כמו מיונז. כמו מיונז. אגב, שתינו מכורות למיונז באופן כאילו דפוק. מזל שיש מיונז כמו מיונז, לא של הלמנס, שהוא מעולה. אבל כן, אנחנו מכורות למיונז. אנחנו עתירות פרסומות. לגמרי. את כל מה שלא עשיתי בקלטת ילדים, כי אמרתי לא להכניס פרסומות. את עושה פה בכל הפינות האלה. אני כאילו פרקת! האוכל. כן.
אוכל. תשמעי, לאכול, כולנו אוהבים לאכול, אין מה לעשות, צריך לשמור כפרה עלייך. בסדר, כולנו אוהבים לאכול, אבל אני אומרת, חברים, במיוחד אלה שעכשיו בטרנדיה, אל תכנסו לצלחת של חברים שלכם. לא, שכל ממש אחד לא. יעשה מה טוב לו. סבבה. כל אחד מחליט על עצמו. את לא מחליטה עליי. כתבתי מעל. רק שתי מילים על פרסומים, אולי אנחנו נעשה פינה על פרסומות מזעזעות. אנחנו נעשה פינה על פרסומות מזעזעות. אבל אני רק רוצה להגיד, עכשיו נהיה טרנד של פרסומאים שבאים לזעזע. כן. והטרנד שלהם, שימו לב אנשים, הם לא מוכרים לכם את המוצר. לא. בכלל, הם מוכרים לכם רעיון שמעצבן אתכם כל כך, שהם ישימו אותו פעמיים בכסף, ואחר כך אתם תדברו עליו חודש בלי שהם שילמו על זה. שימו לב, זה גאונות. נכון, זה גאונות וביזיונות באותה מידה. נכון. כי לקחת קהל יעד של ילד, שזה הדבר הכי רגיש שיש, ולשים תמונה שכשאתה שמן, החיוך שלך קטן, עכשיו הם תיקנו את זה אתמול, איך לא צילמתי את זה? היה בתחנת הרכבת, התיקון, עכשיו כשהורדנו את התמונה, מה תעשו עם זה? זו הייתה הפרסומת הבאה שלהם. הבנת? סבבה, והנה אני שוב אומרת, ובואי נודה באמת, זה קופירייטר שצפה את זה, שידע שזאת תהיה התגובה, שזה מה שהוא רצה, הוא רצה להרים, לעצבן את כל העולם. ממש. וזה, את יודעת, אפשר לבקר פה את הקופירייטרים על העשייה הזאת, אבל אין ספק שהם חסכוניים מאוד בכסף. מאוד, זה זילסדו, לא צריכה לצלם אף סלב. כן, החבר'ה של אל תחליט עליי, עשו בשבילם את כל העבודה. כל הכבוד לכם, סחטן. כל הכבוד כאילו על הרעיון, אבל ביזיון. לגמרי. חוצפנות. טוב, אנחנו נדבר על פרסומות. כן, בפינה הבאה, או אחריה, או מה שיהיה. שיפה לנו 26 דקות כפרה עלינו. אבל היה לנו הרבה מה להגיד. היה לנו מלא מה להגיד. עכשיו נלך לאכול ארוחת בוקר, לא רגע. אני כבר רבע. את כבר רבע. יאללה חברים, שיהיה לכם בוקר טוב. בוקר נפלא. אמסגולות. אמסגולות. תודה מיקאלה מימון. תודה אורנה פלס. כפרה עלייך. תודה לכם. תודה. ביי.